מי מסית ומי מאיים על הכומר האב גבריאל נדף מנצרת שקרא לצעירים נוצרים להתגייס לצהל או לשירות לאומי אזרחי ומאיים על הכומר וגורם לכומר תחושות אי נוחות רבות מאוד? הנה האיומים שאני מקבל הם איומים נוראים מאוד מהדרג של המנהיגים הערבים, במיוחד גם חברי כנסת ערבים שהגשתי תלונה נגדם במשטרה, וגם האיומים באים דרך אנשים שונים שלא מזוהים, דרך המיילים, דרך הטלפון, שמאיימים על חיי ומבקשים ממני גם לחזור מהנושא והמהלך שאנחנו עכשיו מובילים אותו, ואני מקווה שבאמת יטופלו כל התלונות שהגשנו על האיומים האלה והסתות. שלום לחברת הכנסת מירי רגב, יושבת ראש ועדת הפנים. שלום רב עודד. שלום לחברת הכנסת חנין זועבי בל"ד. שלום לך עודד. חברת הכנסת זועבי, את שיגרת מכתב שבעצם אפשר לפרש אותו כתמיכה במתנגדי הרעיון של או הכוונות של הכומר האב נדף, שאומר לצעירים הנוצרים תעשו מה שבראשכם, רוצים להתגייס תתגייסו, רוצים ללכת לשירות אזרחי בבקשה, ואת לא אוהבת את זה. למה? מה מפריע לך שהאנשים הללו יעשו את מה שעם ליבם? קודם כל, תרשה לי לאכזב אותך שיצאה הודעה מטעם משרד המשפטים בניגוד לידיעה שלך שאתה מביא עכשיו, שאין כל בסיס לידיעה שעל פיה אני נחקרת או חשודה, או אני או חבר הכנסת באסל גטאס, אנחנו לא חשודים בהסתה כלשהי. אז קודם כל, כנראה שאין ידיעה, אבל זו הזדמנות לתת את העמדה שלנו, העמדה הנחרצת, שאני לא חוזרת ממנה, העמדה שלי, והעניין הוא לא הכומר ג'בראיל נדף, עודד קוראים לו נדף ולא נדף. תודה על התיקון, תודה. כן, זה לא העניין שלנו הכומר ולא איש מוסלדת מוסלמי או נוצרי, אלא עניין גבול אדום. השירות האזרחי הוא גבול אדום בשבילנו, השירות הצבאי הוא גבול אדום. אני רוצה להגיד פה דבר אחד, עם כל הכבוד, אני בכלל, אני מתביישת שעוד קוראים לחברת כנסת. אני לא רוצה להתעמת איתך, אני רוצה לדבר, לסיים. למה את לא רוצה להתעמת איתי? למה את לא רוצה להתעמת איתי? את יודעת למה את לא רוצה להתעמת איתי? כי את יודעת שאת לא צודקת. עכשיו, אסור לנצל את המצוקה של הנוער מוסלמי ונוצרי, ואין פה מוסלמי נוצרי, יש נוער ערבי פלסטיני. קודם כל את עניין הזהות הזאת, קודם כל את העניין לדכא את הזהות, זה העניין שאנחנו מתנגדים לו, וגם לפרק ולנתק בין הנוער הערבי נוצרי לבין העם שלהם. בואי נעצור פה, רגע. ויש את השיח עוד, רק רגע, חברת הכנסת זועבי. רק לסיים את הארגומנט שלי. שימי נקודה, קחי טיפה אוויר, ניתן עכשיו לחברת הכנסת רגב. קודם כל אתה לא טועה, והאנשים שלך לא טועים במה שהם אמרו. ישבה המשטרה היום בדיון שערכנו בסוגיית הגיוס של אזרחים נוצריים לצה"ל, והיא אמרה, בחד משמעית, פלסטינים קוראים להם, פלסטינים ערבים. חברת הכנסת זועבי, חברת הכנסת זועבי, זה לא הכנסת. חברת הכנסת זועבי, חברת הכנסת זועבי, חברת הכנסת זועבי, תקשיבי לי טוב, תקשיבי לי, לא, תקשיבי לי טוב, גברתי הנכבדה, זה לא הכנסת פה, פה אני אנהל את הדיון, ועכשיו לא תורך לדבר, עכשיו תורה של חברת הכנסת רגב. אני מבקש שלא תפריעי. בבקשה. המשטרה שם אמרה שהיא חוקרת את הסוגיה של האיומים כלפי הכומר גבריאל, כלפי חיילים וקצינים שמרגישים מאוימים ומורידים את המדים לפני שהם נכנסים לנצרת. עד כדי כך קרה מצב שבעצם סגרו לכומר גבריאל את הכנסייה בנצרת, כמובן הודות לחברת הכנסת זועבי ששיגרה מכתב. אם זאת לא הסתה, אז מה זו הסתה? תראה מה היא כותבת במכתב לכומר גבריאל. היא כותבת: לא ייתכן שמי שרוצה לסייע לאינטרס של הנוצרים המוסלמים
האחרונים, ישתף פעולה עם האויבים שלנו, עם העם שלנו. היא כותבת, מה שאתה עושה זה לסכן את הנער הנוצרי, כאשר אתה מפריד אותו מעמו והופך אותו נכון, לאויב של עמו. נכון, 100%. הוא אומרת, אתה הופך להיות לחלק מהאויב הציוני. ערבי, אזרחים נוצרים, רוצים להתגייס לצבא, רוצים להיות חלק מהחברה הישראלית, מבינים את החשיבות של העניין הזה, ואותה סוס טרויאנית שנמצאת בכנסת, קוראת ומסיתה נגד הכומר עברי, לא זאת אף זאת, שאומר חברי הכנסת בסל שגם עליו תהיה חקירה, ודרך אגב, בהמשך להודעה של היועץ המשפטי לממשלה היום, ישלח מכתב שלי ליועץ המשפטי לממשלה, באמצעות היועצת המשפטית של הכנסת, איך זה יכול להיות שהמשטרה והוא לא מתואמים לפני שהם באים לוועדה. Okay. תראה מה אומר חבר הכנסת, אומר, אנחנו נדאג שנפשוט מעליו את בגדי הכהונה. אוקיי. למה? בגלל שהוא מעודד אנשים להתגייס לצבא? עכשיו תורך. עודד, מדובר בסוגיה פוליטית. את הטרור הפוליטי הזה של חברת הכנסת מירי רגב, זה לא יצליח, לא עליי ולא על הנוער הפלסטיני. היא לא תצליח באיומים ולא תצליח להשתיק אותנו. יש עמדה פוליטית ברורה. אנחנו לא ניכנס לצבא שנלחם נגד העם שלי. הנוער הפלסטיני לא ייכנס לגדה המערבית. ולא ייכנס לעזה בשביל להילחם בפלסטינים. תגידי רגע, את לא מתביישת. את חברת כנסת במדינת ישראל, לא בפלסטין. את סוס טרויאני. הצלחת לצאת מהמרמרה. הצלחת לצאת מהמרמרה. מזה את לא תצאי. את תלכי, בבקשה, להיות חברת כנסת בסוריה או בלבנון או בפלסטין. לא פה. את פשוט, אני אומרת לך שאת בוגדת. רוחי לירזה יא חיינה. רוחי לירזה חיינה, זה בשער. אוקיי, עכשיו, רגע. רגע, גם הנוער הפלסטיני לא ילך לעזה לשרת. רוחי לירזה, יא חיינה. חברות הכנסת, בוגדת, זה בשער, בוגדת. רבותיי, רק רגע, חברת הכנסת זובי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. בגלל הקיצוניות הזאת. אני רוצה לשאול, רגע. גם אני חלק מהשיחה הזאת. אני רוצה, לא. את לא יכולה להשתלט על השיחה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה וגם את חברת הכנסת רגב. האם זאת לא זכותה של חברת הכנסת זובי להשמיע את עמדותיה, את דעותיה, לקדם את רעיונותיה? בוודאי שכן, אבל לא במסגרת הסתה כנגד הכומר. היא יכולה להציע, להגיד את כל מה שהיא חושבת, גם להצטלם על דגלי אש"ף היא יכולה לעשות. למרות שאני חושבת שזה לא מקובל כחברת כנסת. זה לא היה קורה באף פרלמנט, עודד, שחבר פרלמנט מדבר נגד המדינה שבה הוא משרת. רק אצלנו זה יכול להיות בגלל העודף של לנסות להראות את מה שאנחנו לא. אנחנו צריכים להבין, מדובר כאן במדינה יהודית. אם זועבי אוהבת את זה ואם היא לא אוהבת כן. את זה. מדובר בנצרת, זאת עיר במדינת ישראל. אנחנו רוצים לחיות בשלום עם הערבים. אנחנו בעד מיעוט שיקבל זכויות כמו גם חובות. אבל הדרך שבה היא פועלת היא דרך של הסתה. והיועץ המשפטי לממשלה חייב להעביר מסר ברור לחברי כנסת ערבים שהם לא יכולים להמשיך ולהיות סוסים טרויאנים בכנסת. משפט סיכום שלה, חברת הכנסת זובי. מי שמאיים ומי שמסית, חברת הכנסת מירי רגב, אני פונה... נכון, אני כתבתי את המכתב על הכומר, לא את, אני כתבתי את המכתב לכומר. אני פונה לכל אנשי הציבור, אנחנו חייבים לייצג עם, דרך אגב, משפט אחד, דת היא גם ערך רוחני. כל הדתות בעולם היא בעד הכל. אפרופו, אם היא רוצה להציג את העם הפלסטיני, שתעבור לעזה. אני בטוחה שעזה יקבלו אותה בשמחה רבה. אני מכריז על סיום הדיון. תודה רבה לחברת הכנסת. תודה רבה לחברת הכנסת מירי רגב. תודה רבה לחברת הכנסת חנין זועבי. תודה שבאתם אלינו. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות כדי...